שוב שלום לכם, אנחנו פותחות עם השמנה בקרב ילדים, והאם כושר גופני בגילאים צעירים יכול לעזור, או אולי עלול לפגוע במצבים כאלה. שלום לדוקטור מירון רובינשטיין, ראש תחום כושר גופני במכללה האקדמית וינגייט. אז ילדים בעלי עודף משקל עלולים להיות פחות פעילים מילדים שלא סובלים עודף משקל? אני לא יודע אם הם עלולים, אבל הם בהחלט פחות פעילים. הם פחות פעילים באופן משמעותי בהשוואה לילדים במשקל גוף תקין. ולצערנו גם ילדים במשקל גוף תקין, הם לא כל כך פעילים בימינו אנו. ועיקר הבעיה לטעמי, במיוחד מהתחום שאני מגיע, ונוח להצדיק את זה משם, זה בירידה מאוד משמעותית בפעילות הגופנית. לא עברנו איזה שינוי גנטי בשנים האחרונות, גם סל המזון שלנו לא כל כך השתנה בעשורים האחרונים. השתנה מאוד. אבל הקפיצה באופן יחסי, בהשמנה של הילדים, היא הרבה מעבר לשינויים התזונתיים. ילדים שמנים זה ילדים שהם לא פעילים. אני רוצה לספר לכם, פעם הייתה לנו קייטנה לילדים שמנים, והיה שם רק ילדים שמנים, באו ילדים שמנים, היה שם בריחה, היו רק ילדים שמנים. הם יומיים שלושה ראשונים התביישו להתפשט ולהיכנס לבריחה. אז השאלה שלי, האם הם לא עושים פעילות גופנית בגלל שהם שמנים, או שהם שמנים בגלל שהם לא עושים פעילות גופנית? זה מצב התרנגולת. נכון, זה בדיוק הסיפור, מאוד מאוד קשה לדעת איפה זה מתחיל. שוב, אנחנו ילדים בגן בדרך כלל פעילים וזזים. אני חושב שיש איזה שינוי מאוד מאוד משמעותי בכניסה שלהם לבית ספר ובמעבר המאוד מאוד יזום ואולי גם מיותר לישיבה. השינויים המשמעותיים בהשמנה הם באזור שכיתה ד'-ה' ושם הסיפור הזה נהיה הרבה יותר חריף. ולהתחיל להניע את הגלגל שהוא כבד, תרתי משמע, זה קצת קשה. הדרך היא לנסות לחשוף אותם יותר למשחקים, אבל אז כילד כבר שמן, הוא מתבייש. הוא מתבייש, לא. וקשה לו, ולא טוב לו, והוא לא מצליח, והוא לא מסתדר. אז מה אנחנו כהורים באמת יכולים לעשות? זאת אומרת, איך אנחנו כהורים יכולים כאילו... זה הכי פשוט, אבל זה אולי הכי קשה, זה לנסות להימנע מהסיפור הזה. כלומר, לא להיכנס לתוך המעגל הזה, ובגיל צעיר, לספק לילדים את מה שהם מאוד מאוד אוהבים, וזה לזוז, ולשחק, ולרוץ, ולקפוץ. וללכת לג'ימבורי. ולא להושיב אותם מול טלוויזיה שלא יפריעו. ולהמשיך עם זה. באיזשהו מקום, כשהם קצת גדלים, גם אולי ההורים מתעייפים מהצד, אז העסק הזה קצת משתבש, וברגע שזה נדבק, כי גם שעות אחר הצהריים פתאום הרבה יותר עמוסות, שאתה נמצא רק בבית ספר, פתאום יש שיעורים מבחנים, ואתה כבר לא יורד לשחק אחר הצהריים למטה, מה שהיה בעבר. אין שכונה יותר. אין שכונה. נגמרה השכונה, הילדים לא משחקים ברחוב. גם לפעילות היזומה לוקחים אותם במכונית. נותנים לילדים אופניים חשמליים, שזה קטסטרופה מכל הבחינות, בטח ובטח מבחינת הפעילות הגופנית. כי צריך ללכת ברגל, וצריך לרכב על אופניים, וצריך לעשות הרבה פעילות בתוך היום-יום, ולא בהכרח איזה תוכנית אימונים משמעותי. נכון, אני רוצה לשאול אותך משהו חשוב. נגיד, ילד נותנים אותו לאיזושהי קבוצה, או מישהו שעושה לו תוכנית, נגיד, מדריך כושר. קודם כל, אני רוצה לדעת, האם מדריכי כושר לילדים מקבלים הכשרה קצת אחרת מאשר מדריכי כושר? בהחלט, בהחלט. מה, הבסיס לאימון בכלל הוא מאוד מאוד רחב. אנשים נוטים להתייחס לזה לפעמים ככה, כי לאחר יד בסדר, יאללה, אודרוב, נתחיל לרוץ והכל יהיה בסדר, ונוריד במשקל, שזה הרבה פעמים המטרה הכי משמעותית. צריך לזכור שהמטרה חשובה לפני המשקל, זה באמת ההיבט הבריאותי. והמשקל העודף, שהוא לא נראה כל כך טוב, הוא טומן בחובו הרבה תחלואים, וזה כולנו יודעים ומכירים. העניין הוא לספק לילד את הסביבה הטובה והתומכת עם מדריך, עם מורה, עם מורים לחינוך גופני, שבאמת עברו את ההסמכה מעבר לבסיס של הידע שהוא מאוד מאוד רחב, שמתאים לאותה אוכלוסייה. כי אפשר גם לפגוע בילד, נכון? אני זוכרת שהיינו ילדים, אז תמיד אמרו כאילו בגילאים שלנו, לילד לא כדאי להרים משקולות, לא כדאי לעשות פעילות כזו. יש באמת פעילות טובה יותר או טובה פחות לילדים שנכונה? אז היום אומרים שכדאי מאוד לילדים להרים משקולות, במיוחד לילדים עם עודף משקל. כלומר, היתרון היחסי שלהם הוא בזה שבהשוואה לחברים שלהם הם יותר חזקים, הם קצת יותר כבדים. יש להם איזה יתרון מסוים בהיבט הזה. גם קשה להם לרוץ, קשה להם לעשות פעילות אירובית. הם לא נהנים מזה, הם לא נהנים מזה, הם לא יעשו את זה. ודווקא העיצוב מבחינת תנועתית יכול לבוא עם התמיכה באימון התנגדות. עוד פעם, לא רוצים להפוך אותם לחזקים מאוד, אבל רוצים לספק להם ביטחון עצמי, שהם ייהנו איזה תהליך מסוים שהוא קשור לפעילות הגופנית, אבל לא בהכרח לקשור את זה לטוב, בוא נעשה אימון בחדר כושר. בוא נשחק, ובתוך המשחק אפשר לספק המון המון גירויים שעונים על המרכיבים הבסיסיים של הכושר גופני. ומה לגבי לחדרי כושר לילדים? זה מומלץ? זה מבורך, זה לא מומלץ. הבעיה שלצערנו זה לא כל כך פופולרי,
מהבית הבעייתי, שזה לא כל כך כלכלי להחזיק חדר כושר שמיועד רק לפעילות של ילדים שהיא די מוגבלת. אני חושב שהפתרון הוא להכניס את חדר הכושר לבית ספר. כמו שיש חדר מחשבים, אז שיהיה גם חדר כושר. וגם אם יש את הסביבה הזאת, אז צריך שהמורים באמת ידאגו שיעשו את זה, לא פעמיים בשבוע 45 דקות, שזה שום דבר. צריך שזה יהיה כל יום, שצריך שזה יהיה כל יום, חלק משגרת החיים של הילדים. ומשהו שיהפוך אותה, יספק להם חוויות חיוביות וביטחון עצמי, במיוחד עם הילדים עם עודף משקל, זה הסוגיה של ביטחון עצמי. אני מאמינה שספורט הוא בכלל כלי נהדר לעבודה קבוצתית, לקניית ערכים, להענקה לילד, לכל כך הרבה דברים טובים בחיים. עזרה אחד לשני וכל עזרה. שביום יופי ייקחו את הספורט ובאמת יחזקו אותו. תודה רבה לך, דוקטור מרון. תודה רבה לך.